עדי עציון זק התחילה את הקריירה שלה כזמרת. אחר כך פנתה לתיאטרון ושילבה בין שתי האמנויות. כיום, עדי מופיעה במונודרמות שהיא יוצרת, ובהן מכניסה את הקהל לעולמן הפנימי של נשים שלא ויתרו על האמת שלהם ושילמו על כך מחיר יקר. אצלי תמיד שילוב של האומנויות. תמיד יש מוזיקה, הרבה מוזיקה בכל סיפור חיים שאני בוחרת. לכתוב אותו, לשנות, להדק, שאף מילה לא תהיה מיותרת, כי אין לי כאן דואט עם עוד שחקנים, אני על הבמה. אני צריכה את העין ואת הייעוץ, אבל בדרך כלל הרעיונות העיקריים הם שלי, גם בבימוי וגם בעיצוב. שחקן מתבגר, אבל תמיד הוא מוצא את הבמה המתאימה. זה הייתה איזה פקטור? אז כשהחלטתי זה לא היה פקטור, מפני שההחלטות שלי לעזוב את המוסיקה הקלאסית והרומנטית ולעבור למוסיקה מודרנית, זה כבר היה צעד שדורש אישיות מסוימת. ואז הרעיונות האלה של להמציא את עצמי מחדש על ידי הדמות הזאת שאני בוחרת. זה נורא מרתק גם להביא לקהל את האמת הזו, כי הקהל לא יודע. הוא מכיר את האדם, את החזון, את ההישגים. הוא לא מכיר את הדרך, חיים של אותו גיבור, גיבורה. חמש שנים על הסולמות של מורתי אלווירה התבגרתי. חמש שנים מתנשפת, מקבצת, מלטשת, מסלסלת. חמש שנים מקשיבה. טנורים, בריטונים, סופרנים. מקשיבה ומטפסת. מקשיבה ומטפסת אל עתידי. וזה היה הבית ספר שלי, הבית ספר לקשיים, להיות לבד בכל התהליך. מה המשותף בין כל הדמויות שאת משחקת? כל הדמויות שלי הן, אמרנו, קשורות לאומנות, ואמרנו חיים מסובכים עד טרגיים. מריה קלס, שמאבדת את הכל בקוף, ואת הכל שזה אהבה, אימהות. ואני את המחירים האלה כמובן, גם אם היו לי את הכישורים של קלס, לא הייתי רוצה לשלם. לא הייתי מוותרת על היצירה של הילדים והמשפחה, תמורת ההצלחה הכי גדולה שאפשר היה להציע לי. להזכר שהיא אומנית כזו גדולה, חיה חיי עוני. בסוף ימיה גם היא גל הארץ. ונחשבת למשוגעת ולמטורללת בארץ. איזה משוגעת, איזה מסכנה, איזה משוגעת, איזה מסכנה. איך weiß, dass ich bald sterben muss. Eliyahu Hanavi, Eliyahu Hatishvi. האמת שלה זה האינדיבידואליזם. היא מוותרת על הנוחיות, ישנה על ספסלים ברחוב לפעמים, או גרה עם בן חולה בשחפת בעליית גג. זאת אומרת, בשביל האמת הפנימית שלה כאומנית, היא עושה ויתורים. בבוקר חורף 22 בינואר 1945, היא נפטרה. עיתונאים, סופרים וכמה מעריצים הלכו אחרי ארונה שנטמן בהר הזיתים. הסופר שי עגנון אמר קדיש אחריה. על מצבת שיש
בצבע ורוד חלק, חקוק שמן, אלזה לסקר שילר. יש לנו תמיד את העניין של האומנות והחיים, האומן והתהליך, הדרך, החתחתים של הדרך. במריה קאלס זה מאוד בולט. אני מריה והיא קאלס. הזמרת שהצליחה. מה המשותף והשונה בינך לבין מריה קאלס, הדמות שאת מציגה על הבמה? קודם כל, היו שנים שקראתי לעצמי זמרת, אבל מעולם לא הייתי זמרת, לא רק בעניין של הרמה של מריה קאלס, שאין אולי עוד אחת שאפשר להגיד זאת עוד מריה קאלס, אלא שבכלל לא הייתי בכיוון. אתה שואל אותי מה בכל זאת המשותף בינינו. אז הבמה, לעלות על הבמה ולהיהפך במשך שעה, שעתיים, למישהו אחר. גברת מנגיני קאלס, אתמול שרת כמו כלבה. מזל שבליני לא שמע איך רצחת את נורמה שלו. ואת גירשת, דחפת את תבלדי מבימת על הסקאלה. על כך תשלמי את המחיר. אחרי הצגה, בדרך כלל המסך יורד והשחקנים נעלמים אחרי המסך. את ממשיכה את הקומוניקציה עם הקהל. אני מאוד אוהבת לצאת מהדמות חזרה לאדי ולגשת לקהל שהיה במשך שעה עם אלזה או עם ג'ולי הרצל או עם מריה קאלס, לשבת איתו הרגע איזה רבע שעה, חצי שעה כעדי עציון. שאלה אותי פעם, מדוע את כל כך מאוהבת בדמויות שאת בוחרת שאת לא מספרת עליהן את הדברים השליליים? את רק אוהבת את הדמויות שלך. יש בזה אמת. כדי לעבוד שנה על סיפור חיים של מישהו ולכתוב על זה, אתה חייב לאהוב ולהזדהות עם האדם הזה. גלי את הסוד. על מה עוד חלמת בחשכת הלילות? למה עוד פיללת בשעות הקטנות שהצית געגוע וזלגו הדמעות? פעם רציתי נצח, עכשיו חיים עלי אדמות.